שי, איזה ולוג היום עושים? ולוג קניון. יאללה, בואו ניכנס. טוב, לאן בא לך ללכת? בוא ניכנס לסופר פארם. רגע. אבל אנחנו כבר פה. בואי נעשה ולוג קניון, די. די. סופר פארם, יש לי בעיה בפוקוס רצינית. תקשיבו, זה שיפוץ, אנחנו פה בקניון מודיעין, ועשו שיפוץ מטורף. אתם לא מבינים. תראו, קודם כל זה החליפו. שמו למעלה מנורות. וואו, תקשיבו, מאמן. אסנס, והגיעו דברים חדשים, אבל דיגו לנו על קולקציה, ושאלי ממש מתבאסת. זה לא פייר, אני רציתי את המשהו הזה כבר. כן, ממש. מלא קליפסים, ועזר מביניהם 5. מצאנו כזה חטיף, חיקוי של דובונים, או שזה בכלל דובונים, אני לא יודעת. אבל אני זוכרת... אז אני זוכרת שאני ושאלי פעם היינו בקניון, וקנינו דורית, וקנינו דובונים, הוא היה 5 שקל, ועכשיו הוא עולה 7. נו, כי אין לנו תקציב! יש תקציב. פשוט זה ממש יש רצון, אין. בדיוק. אני סקרתי את זה כל כך קרוב, ואני מפחדת לפספס את המדרגות, כי אנחנו במדרגות. את נגמר אומייגוד. היי לבלוג של אביגיל. תודה רבה. טוב, עכשיו אנחנו ברבנים, כן. הנה שייני, ואנחנו עד נקופה. טוב, שייני, חייבים לקנות משהו. זה לא בסדר. וואי, יש פה מלא טיפוח. טוב, אנחנו עושים הפליינג טייגר, תקשיבו, עשו פה וייב שאני כזה אוהבת. תראו, כאילו כזה פטריות ויער, אני מתה על הווייב הזה, זה הכי יפה בארץ. תראו את הכפיות, את החמודות. וגם יש את זה שזה נראה לי אמור להיות הששית, ואז כזה איכשהו אומרים לפתוח את זה. איזה מגניב. אבל מה, היית קונה את זה ב-20 שקל. אבל זה ממש... דם, זה ממש חמוד. סקוץ', לא, אבל אין פוקוס, אתם רואים? זה סקוץ' של הכלים, כזה חמוד. איך עשית? לחצתי פעמיים. וואו. יצאנו כאן לבחוץ, השרי שלי לא עובד. איזה כיף. אתם מחכות לאמא שלי, אני ושייני. שהיא תבוא, ותעזור לסדר. היא הייתה בכל מקרה גם מחוץ לבית בזה. אז היה סבבה. וואי, מה יש לי לשיער? זהו. טוב, עכשיו אנחנו פה בגיגה, ואני כן חושב שאנחנו נגיע. ואני אראה לכם מה הזמנו. טוב, הזמנו שוקו, תראו איך זה נשפך לי. יאללה, רגע. אבל בפל בלגי וקצפת. טוב, אז זהו, מאוד מקווה שנהנתם. ואין לי זמן. אז כן, ביי.